בנים גידלתי ורוממתי והם נתנדו לי, חפרו לי, נגזו לי, אמרו לי אבא משעמם לי, אבא מתי כבר יוצאים, אבא מתי כבר נגיע, כי מעולל והדרדק כל נהי נשמע. אבא מוישי דוחף לי אצבע באוזן, אבא רחלי דורכת לי על הרגל, אבא צר לי המקום, אבא אני צריך לשירותים של הגדלים. למה תמיד אני מאחורה, למה מנחם אף פעם לא מאחורה, כי לא נוחמתי ולא שקטתי בזה החופש הגדול. אבא אני צמא, אבא אני רעב, אבא לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי, כי זה כבר 7 דקות פורס אין להם. אבא יוסי מדגדג לי באוזן עם נוצה של ברווז, מאין לך נוצה של ברווז. ואני גולה וסורה נתרחקתי מהמזגן, ואני גורשתי מרחם נתרחקתי מהבית, כי כה אמר הנהג אבא, עוד רגע אני עוצר פה בצד וזורק את כולכם מהאוטו, והשלחתי אתכם אל ארץ לא לכם, וראיתם ברגליכם כעגלי מרפק, כי ברגע קטן עזבתיך וברחמים גדולים אקבצך, והשבתי את זכותך למוסדות, ונשב לנו בנחת ונחזור לשגרה. נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם, דברו על לב ההורים וקירו עליהם, כי נגמר חופש הגדול, כי נרצה עוונם, כי הנה ימים באים. נאום משרד החינוך ויחזרו הילדים למוסדות, ולא נענה על שאלות כל 20 שניות.